לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. חג החנוכה עוד שנייה כבר כאן, וחשבתי מה אפשר להביא להדלקת הנר הראשון עם המשפחה שלי. בכל שנה אני מביאה סופגניות בצורות שונות, עם מילואים שונים, עם ציפויים שונים, אבל די, השנה בא לי להפציץ. אז חשבתי וחשבתי וחשבתי ואז... עוגת צ'ורוס, שכבות של דיסקיות צ'ורוס עם סוכר וקינמון וקרם מסקרפונה מפנק, ומעל כל זה בייבי צ'ורוס קטנטנים. אני כבר אוהבת את זה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בסיר קטן נשים כוס חלב, 100 גרם חמאה חתוכה לקוביות, רבע כוס סוכר, שתי כפות ריבת חלב, כפית תמצית וניל וקורת מלח. נערבב ונביא לרתיחה. נוסיף כוס קמח, נחבא את האש ונערבב עד לקבלת גוש בצק. נעביר את הבצק למיקסר עם וב גיטרה ונתחיל לערבב ולקרר מעט את הבצק שלא יהיה חם מדי. נוסיף בין 2 ל-3 ביצים בהדרגה. חשוב מאוד שזה יהיה בהדרגה. לי הספיק 2, אבל לפעמים צריך יותר. אז איך יודעים שהבצק מוכן? לפי המרקם ולפי מבחן האצבע. זה המרקם, לוקחים בצק עם האצבע ומותחים. אם הבצק נמתח ולא נקרע, זה אומר שהוא מצוין. נעביר לשקית זילוף עם צנטר חלק, נזלף 3 ספירלות בקוטר 16 על גבי נייר אפייה. סרטטתי את העיגול בעזרת רינג. נעביר למקפיא ל-3 שעות. נכין את הקרם, חצי קופסת גבינת מסקרפונה עם שתי כפות אבקת סוכר, ונתחיל להקציף. נוסיף 500 מיל שמנת מתוקה וכף גדושה של פודינג וניל, ונמשיך להקציף לקרם יציב. ניקח את בצק הצ'ורוס שקפה ונסיר את נייר האפייה. נעביר לשמן החם. שימו לב שהשמן חייב להיות בטמפרטורה נכונה ולא חמה מדי. אם השמן יהיה חם מדי מבחוץ, הצ'ורוס ייראה מוכן ומבפנים יישאר בצק. כדאי שתשאירו בלילה של צ'ורוס בשקית זילוף ותעשו ניסיון לפני טיגון הדיסקיות. נהפוך בזהירות שלא יתפרק ונמשיך לטגן גם מהצד השני. נוציא את הדיסקיות על נייר סופג ומיד לאחר מכן לצלחת עם סוכר וקינמון. שימו לב שחייב לעשות זאת ישר כשהצ'ורוס יוצא מהשמן כדי שהסוכר ידבק היטב. אז כמו שאמרתי לפני, שמרתי בלילה בתוך שקית זילוף עם צנטר כוכב קטן ואני מזלפת מיני צ'ורוס לתוך השמן שיהיו לי לקישוט. נעבור להרכבה. העברתי את הקרם לשקית זילוף. נזלף מעט על המשטח ונשים דיסקית ראשונה. נזלף טיפות מהקרם. ועוד דיסקית מעל. ושוב, קרם, דיסקית. קרם, ואני מוסיפה טיפות של ריבת חלב. לסיום נשים את הבייבי צ'ורוס. וטאדאם! עוגת חנוכה מושלמת להדלקת הנרות. טוב, אז אין מבחן הטעימה כי זה פשוט חוסל באותו רגע, אין מה לעשות, צ'ורוס אוכלים כשזה טרי טרי טרי. חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות רעיונות לסרטונים חדשים, מתכונים חדשים, פינות חדשות, מה שרק בא לכם. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי אוש!